שלום, שמי דוקטור יאיר מורד, מומחה לרפואת עיניים לילדים בפזילה. הורים רבים שואלים אותי איך בודקים ילד צעיר שאינו משתף פעולה ואינו רוצה לענות לנו על מה שאנחנו שואלים אותו, ואני עונה, להשתמש בפלאי הטכנולוגיה. למשל, אייפון. יש אפליקציה מאוד חמודה שעוזרת לנו. שירה חמודה. מה זה? ומה זה? יפה מאוד. ומה זה? וזה? עשיתי לה חידון חיות ובינתיים ראיתי שאין לה פזילה. עשינו לה בדיקת תבחין כיסוי, נראים לה שהעיניים ישרות והכל בסדר. היא עכשיו נסתכל לרחוק. שירה חמודה, תסתכלי לשם. תעשי פו חזק על המחשב. אוי, מה את רואה שם? מה זה שם? תעשי פו חזק עוד פעם. אוי. אנחנו מכסים את העיניים ורואים שאין פסילה. תעשי פו חזק. אוי, מה זה? כל הכבוד מתוקה. תחבי את זה עכשיו. יפה מאוד. לשירה החמודה הייתה פזילה לפני כמה חודשים, היא עברה ניתוח, וכרגע המצב שלה מצוין. כל הכבוד, שירה. אני מקווה שנהנית. אם תרצו לשמוע מידע נוסף, תיכנסו בבקשה לאתר שלנו, pzila.com, ושם תוכלו לקבל מידע נוסף, וגם תהיו בריאים.